רצים עכשיו בחסות פרות משה רבנו אדומות, זה קל מאוד לראות אותם. אתם יודעים שהמשק של חוף הוא משק אורגני, אנחנו לא מרססים פה. פרות משה רבנו אוכלת את כל הקנימות, וככה אנחנו לא צריכים לרסס נגד הקנימות. ככה נלחמת משפחת ציון מקדש ברנע במזיקים. אפשר לראות פה מיד שזה אורגני, אתם רואים את האכילות האלה. אבל עקרת הבית צריכה להבין שהיא מוכנה לקבל, במקרה הזה זה אפילו בברוקולי, היא לא רואה את זה, כי היא אוכלת רק את הפרח, אבל שיהיה אכילה של חרקים. האלטרנטיבה זה פשוט שהברוקולי יהיה מלא בריסוסים. ללא ריסוסים או שאר כימיקלים, הם מגדלים במשק שליד ביתם 63 סוגי ירקות וצמחי תבלין. כך, זה לצד זה גדלים לתפארת, חצילים, קישואים, פלפלים, חסה ועגבניות, כולם אורגניים למהדרין. פעם היה איזה מין, אפשר לשטוף את העגבניה והכל בסדר. אז לא, היום רוב הריסוסים הם בכלל בהגמאה. זה סוג חדש של ריסוסים, זה פשוט נכנס דרך השורשים ומתפצל לכל הצמח. מאוד מזיק וגם השטיפה לא עוזרת. זה נמצא פשוט בכל נקודה בצמח. חיה שאוכלת את זה מתה. אני לא מצליח להבין אימא שלוקחת עגבנייה מרוססת ונותנת לילד שלה לאכול. זה רעל טהור, הרי לא הייתה עושה איזה עם רעל. אז אתם רואים פה זה משהו שלא תראו בחקלאות קונבנציונלית, זה עיסוב, הכל מעוסב ביד, אין ריסוסים נגד עשבייה. באומץ רב הם החליטו לנסות ולהשתלב בשוק האורגני המצומצם יחסית בישראל. השנה לראשונה הם מגדלים כמויות גדולות, כדי להתפרנס כמובן ומתוך אמונה בדרך הטבע. כשהגענו לפה התחלנו לגדל עגבניות שרי, ככה זה התחיל הכל. בדקנו את הריסוסים, אנחנו יודעים גם פה מהחקלאים שפה, איזה ריסוסים מכניסים לתוך החקלאות הקונבנציונלית. אני אמרתי שאני דבר כזה לא מכניסה הביתה, לא מוכנה לתת את זה לילדים שלי. מי שציפה לראות מלפפון זעיר מימדים ועלוב מראה, עגבנייה מקומטת או חסה סמרטוטית, יופתע למראה הערוגות המוריקות. אנשים פשוט מכירים את זה מהסופר ולא מהחקלאי, אבל כשלעצמו אין שום סיבה. ההפך, הגידול הוא יותר איטי, פחות מסיבי, ואז הצמח הוא גם יותר טעים, הפרי עצמו גם יותר מוצק. כאן, טריות פירושה מזון שנקטף זמן קצר לפני הגעתו למדפים. ולגבי המחיר, את הירקות הם משווקים בעצמם ישירות ללקוח וללא תיווך, מתוך רצון להוזיל מעט את המחירים הגבוהים בדרך כלל של מוצרים אורגניים. חזק! וואו! וואו, איזה גזר! מה שנשאר זה לקטוף, לתלוש או לעקור, לשטוף במים ולאכול לבריאות.